טוב. שלמה, אתה היית אצלנו לפני כמה ימים, אני חייב לציין שקיבלתי כמות תגובות יוצאת דופן, כי אתה ישבת באולפן ואתה אמרת, הכלכלה, הכל בסדר, הכל מצוין, כל מה שמאכילים אתכם בתקשורת, זה הכל הבלות והפחדות, ומצבנו מעולה. הנה, אתה שומע את מתן עכשיו, הורדת דירוג האשראי זה כנראה, באוצר מעריכים, עובדה מוגמרת, אז האם... צריכים לדעת, הבנת הנקרא, אני... אמרתי, אגב, חוטוף דיווח בדיוק מה שאני אמרתי, וכולם, כולם אומרים, המשק הישראלי, אמרתי שהוא החזק ביותר בעולם, חזק, מצוין, אני יכול לתת לך את כל, למה הוא חזק ומה מצבו. אמרתי שכרגע הוא מצבו הכי טוב בעולם, כן? אבל מה שאמרתי, ואני אמרתי עוד דבר, שאם ישנם הפגנות, שנמשכות 30 שבועות, ואם אני הייתי יושב בניו זילנד או בלוס אנג'לס או בשיקגו או מקום אחר, אני רואה, אני לא מברר מה קרה לי... לגבי החקיקה המשפטית, על הרפורמה המשפטית. אני אומר, אתה יודע מה, אני... לא, אבל אתה גם דיברת גם על זה. רגע, אני נסוג, אני אומר, אני לא יודע עד שיחליטו מה לעשות. אבל אני לא אמרתי שאם יש שריפות וכו', שהדירוג יישאר. לא אמרתי את זה. שים לב שלא... ואחרי אתה מכניס פה דבר... אני מאוד מצטער, אתה מכניס לפי דברים שיביאו את הקטע... לא, אבל רגע. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על הורדת דירוג האשראי והזרות של מודי'ס, הם לא מדברים רק על ההפגנות, הם מדברים על המצב הלא יציב, כלכלה אוהבת יציבות. שנובע ממה יקרי? ממה הוא נובע? ממה נובעות ההפגנות? אוקיי. ההפגנות נובעות מהרפורמה. יש פה מאבק. זאת אומרת, אם לא הייתה רפורמה, לא היו הפגנות. נכון, נכון, נכון. השאלה, מבחינת מי שמקבל את ההחלטות, האם אני יקוב הדין את ההר מבחינתו של השלטון, ואני אביא להידרדרות, ויביא להידרדרות גם הדירוג האשראי של ישראל, או שאני רואה שאני לא יכולתי ולא צלחתי, ואני אסור. אבל עזוב את הורדת הדירוג, דיברנו גם על הירידה בהשקעות, ואמרת שזה לא... אתה פה יפה מאוד. אוקיי. אני לא רואה כרגע, אז אני אומר לך, הנתונים כרגע, אתה חוזר לכלכלה, אני שמח שאתה חוזר. הנתונים מראים שאני לא רואה שום ירידה בהשקעות כרגע. אני רואה ייצוא מצוין שעולה בחוזקה לארצות הברית ולסין. אני רואה בכל התחומים את האבטלה הנמוכה. ואני רואה ייצוא של שירותים במשק חזק. אתה רוצה לדבר היום ולעתיד. היום המצב לא טוב, אלא מצוין. כמובן שאם יהיו הפגנות, ייפגעו. אנשים לא מתעניינים למה, דרך אגב, אלה בחוץ לארץ. אוקיי. דוקטור דיסטניק, בוא לא נדבר על האם זה הפגנות או לא הפגנות, בוא נדבר על האוטקאם, על התוצאה. בריחת ההשקעות, זאת אומרת, נזקים שאנחנו רואים כבר עכשיו, אנחנו, יכול להיות ששלמה לא מעריך אותם נכונה, את הגודל ואת העוצמה של מה שקורה עכשיו? לא אמרתי שיש... לא, גם אם זה עזור. לא אמרתי שיש עוד בריחה. גם אם זה בגלל ההפגנות, סבבה, זרמנו איתך. יש, זה יותר עמוק ממה שומתם? א', זה לא בגלל ההפגנות, וחשוב להגיד את זה, ומודי'ס אמרו את זה בעצמם בדוח באפריל, שנקודת האור של המשק הישראלי היא המאבק האזרחי והיציאה של האנשים לרחוב. ולשאלתך, המצב הוא לא דבש, כמו ששלמה מתאר אותו. אנחנו רואים בעולם התאוששות בהייטק, לעומת זאת בישראל לא רואים התאוששות בהייטק, להפך, ההשקעות בהייטק הישראלי ממשיכות לרדת, לראשונה ירידה בביקוש למשרות בהייטק, ולכן אני חושב ששלמה, שלמה מייפה, זה מאוד נכון. הוא לא נכון. זה נכון. אתה צריך לקרוא את הנתונים, סליחה שאני מתפרץ על הנתונים. אל תתפרץ לדברים שלי, אני לא התפרצתי לדברים שלך. יש נתונים של הלמ"ס שמראים המשך העלייה. זה ממש לא נכון. אתה לא יכול להגיד דברים שלא נכון. אתה יכול להגיד, אבל לא לשקר. מי שאומר, בוא, אתה משתמש כאן במילים חריפות, מי שאומר דברים לא נכונים כרגע זה אתה ולא אני. במפורש בעולם אנחנו רואים התאוששות בהייטק, לעומת זאת בישראל ברבעון השני נמשכו הירידות בהשקעות בהייטק. 80% מחברות הייטק שנפתחות עכשיו נרשמות בחו"ל ולא נרשמות בארץ. ירידה בביקוש למשרות בהייטק. אלו הנתונים. לשלמה נוח להסתכל במשקפיים. מספר המשרות. לשלמה נוח להסתכל במשקפיים. המשרות בהייטק עלה. זה לא המצב. ואנחנו נבוא לפה עוד פעם, והוא יבקש סליחה על מה שהוא אומר. מספר המשרות עלה. אנחנו נבוא עוד פעם, ואתה תבקש סליחה. זו השיטה שלך. זו השיטה שלך. איפה אתה מכיר אותי? מה אתה מקשקש? זו השיטה שלך. מי הוליד אותך? מה אתה מקשקש? איזה שיטה שלי? אימא שלי. מי הוליד אותך? תגיד, אתה לא מתבייש להגיד לי זה השיטה שלי? אני מכיר אותך? אימא שלי הוליד אותי, ואל תדבר אליי ככה. בוש לך. אתה גם משקר, ואתה גם אומר דברים שאני לא אמרתי. וואו, גם צועק, גם מנבל את הפה, וזה רק מוכיח שהטיעונים שלך חלשים. איפה אתה יודע אם זה השיטה שלי? אל תדבר אליי ככה. אני רוצה שנייה ללכת...